السلام عليكم، العم ده بيعت شني. فيوم نلمد لازوت مجن اتسبا גם ليبرون وفشار גם لازوت اتزي على مخط. اليوم انا لمد على مخط نكح غمية אחת ונזים אותה ככה צורה כזאת, נסובב רק את האצבע הזאת ואז ניקח את האצבע הזאת, נכניס את פה את האצבע הזאת ככה בצורה כזאת. ניקח את המחט ונכניס אותו פנימה ונחליט מאיפה אנחנו רוצים להתחיל את הגומי. נמציא את אצבע אחת, לא את זאת, רק את אחת משתי אלה. בחרתי את זאת, אז אני מסובבת אותה ככה כלפי מטה, ואז שוב אני עושה סיבוב כזה. עכשיו אני אקח עוד גומייה, ואני אניח אותו מעל זה, מעל המחט, ומעל שוב שלי. שוב אנחנו נעביר ככה ונעביר ככה ככה. ניקח עוד גומיה ושוב מעל המחט ומעל האצבע נעביר את גומיה ירוקה ככה וככה. ניקח עוד גומיה, שים אותה שוב על המחט ושוב על האצבע, כך. נעביר שוב את הגומיה הכתומה אחת ושתיים, ככה. הרצנו קדימה כדי שלא יהיה לכם משעמם ועכשיו בואו נראה איך מסיימים את זה. לוקחים את הגומיה האחרונה, שמים אותה מעל המחט שוב ככה ומלפפים את הגומייה האחרונה כך שוב פעם אותו דבר כמו שהיה מקודם. אחרי שעצרנו ככה אנחנו לוקחים את הגומייה הלבנה רק אחד ומעבירים אותו מעל המחט ככה, שוב לוקחים את הגומייה הזאת ומעבירים מעל המחט. עכשיו זה מה שיצא, אבל עדיף לסובב כמה סיבובים וזה יצא לנו ממש יפה, עדיף לסובב את זה. זה יצא טוב, הנה ככה. אתם יכולים טיפה להוריד למטה. ומגן אצבע הסופי. נתפגש בסרטון הבא.